עכשיו פוליטיקה בתוך גוש השמאל. השבוע הפך הקרב על אופיו ועל דמותו של הגוש הזה לפומבי וסוער מאוד. שני חברי כנסת הובילו את הקרב הזה, חברת הכנסת תמר זנדברג ממרץ מצד אחד, וחבר הכנסת חיליק בר מן העבודה. שימו לב איך זה היה נראה בטוויטר במהלך השבוע. אפשר לקרוא לזה פטריוטיות, ואפשר לשאול אם יש כבר את שרון גל, למה צריך את חיליק בר? כותבת חברת הכנסת זנדברג בתגובה לדברים שאמר חבר הכנסת בר. בתגובה כותב חבר הכנסת בר, נכון תמר, ואם יש את זועבי ללכלך על צהל, למה צריך אותך? כל זה קרה בטוויטר ובמליאת הכנסת, ועכשיו זה יקרה כאן, באולפן שלנו, חברת הכנסת זנדברג, חבר הכנסת בר. גברתי ואדוני, שלום. שלום. אז מה? חותכים ימינה, מר בר? ממש לא. אני חושב שאתה מכיר אותי. אני יודע שאני מאוד מאוד עקבי במשך השנים, ורוצה לגלות לתמר, ובכלל גם לך, סוד. זה אפשר להשתייך לגוש השמאל, ואני שייך לגוש המרכז שמאל, מאוד גאה במטרות שהוא מוביל, בנושא החברתי-כלכלי, בנושא המדיני, ואפשר להיות גם פטריוט ישראלי, ואפשר להיות גם ציוני גאה. אבל זה לא... ביטוי, רגע, אלה מילים שלא השתמשתם בהם. אלה ביטוי שהפיינשמקרים של השמאל הישן לא השתמשו בהם. באיזה ביטוי? הביטוי לאומי, פטריוט, ציוני. אתה שאני אשלח לך דברים שאני כתבתי לפני 3-4 שנים? אני אגיד לך מתי אתם התחלתם להשתמש בזה, כשהליכוד צעק, אתם לא ציונים. קודם כל, הייתי כבר לפני שנתיים ושלוש, והארץ קראו לי פטריוט ימני, מאמץ מונחים של הפטריוטיזם הימני. יקירי, צהל לא שייך לימין, להיות גאה בלאומיות שלך לא שייך לימין, ומי ניחס את הציונות לימין או את הביטחון לימין? מפלגת העבודה המציאה את זה לפני שהליכוד התקיים בכלל. לכן מה שאני אומר זה דבר אחד, החתירה לשתי מדינות ופתרון הסכסוך עם הפלסטינים היא בלב ליבו של המאבק שלנו, והובלתי את זה בכנסת השנייה, כן. יחד עם תמר. יחד עם זאת, הגנה על ישראל, על ביטחונה, על האינטרסים שלה, על כבודו של צהל, בטח לא מתנגש במרכז. תמר זנדברג, מה הבעיה עם מה שאומר חיליק בר? השמאל לא חייב להיות מרוחק מן המונחים של הלאומיות ושל הפטריוטיות. מה הבעיה שלכם זה? להפך, אני גורסת שעמדות השמאל כפי שהן, החדות, הקריסטל, הן פטריוטיות אמיתית. ולצערי הרב, אם שמת לב חיליק בדברי הפתיחה שלו, אפילו ככה באלגנטיות חמק מהמילה שמאל, הוא כבר בשמאל מרכז. את השמאת אותו לשרון גל, איש מפלגת העבודה. אז אני אסביר. ראש השדולה לשלום עם הפלסטינים. אנחנו כמחנה, כולנו ביחד, חטפנו לא מזמן הפסד טראומטי בבחירות. ויש כאלה שהסיקו מזה את הלקח ההפוך. שבמקום להיות אלטרנטיבה שלמה, מלאה, קוהרנטית, אמיתית ובטוחה בעצמה על הימין, אנחנו צריכים להזדנב אחרי הימין ולקנות את המושג שלו לפטריוטים. אותה טראומה שאתם מדברת עליה, היא נובעת מכך שהציבור לא תופס את כל הגוש הזה שאתם נמצאים בו. ללאומי מספיק. לטענתי בדיוק להפך. לדעתי אנחנו צריכים לחזור לפטריוטיות השמאלנית ולהסביר לציבור שצדק חברתי, חתירה לשלום, סיום הכיבוש, זה נהיה בלתי אפשרי לומר את המילה הזו, זה נשמע כמו כללה. אז אם בוז'י הרצוג וחיליק בר נראים כמו ביבי, תומכים בביבי בכל דבר, אז יש את ביבי, יש את המקור, למה צריך את החיקוי? ואחרי את מתפלאת למה אנחנו אומרים מרכז שמאל, כי אתם מוכיחים לנו שאם פעם חשבנו שכולנו שייכים לשמאל, כנראה שיש גם מרכז, כי אתם הפכתם להזויים מדי. איך? במה אתה רואה את זה? כשאתם היום תומכים בסיפור הזה, בחוק של באסל רטס, ואפילו מגישים אותו על החרם נגד ישראל, כאשר אתם יוצאים להגנת חברי כנסת שתוקפים את צהל, כאשר את שירתת בצהל, ואת יודעת שצהל הוא לא צבא, לא מוסרי. אז אני אומר, רגע, אם זה השמאל, כנראה שאני מרכז שמאל. כי כשאני הייתי שמאל, בשבילי, כמו שאת אמרת, המאבק, זה לא חוסר ביטחון עצמי, חס וחלילה. מאוד מאוד תמר, מצער. תמר, בכל הכבוד לך, אני הובלתי את שדולת שתי המדינות, כולל בפעילויות שאת לקחת איתי מול אבו מאזן, כן. שהימין תקף אותי ולא הזיז לי. אז למה במצע המדיני שלכם היה כתוב לצאת מהבידוד הבינלאומי, בלי שמוסבר שם איך הגענו לבידוד הבינלאומי? שלי, את המצע המדיני שלי, את מוזמנת. האם אנחנו שולטים שלטון צבאי על מיליוני פלסטינים? כל הדברים האלה נאמרו בנגד הזו. בניגוד אלייך, אני יכול להגיד לך שאני ביום שני הבא מפרסם מתווה מדיני שלי, שאני חושב שתאהבי בו הרבה דברים, השדולה שלי על מתווה מדיני להיפרדות של שתי מדינות בינינו לבין הפלסטינים, זה שמאל ציוני. חבר הכנסת בר, האם אתם... למה את מתפעל? רגע, שנייה, שנייה, תמר זנדברג. למה אתם מצטרפים לכל התאפלות והתאמרות בחברי הכנסת הערבים שבוע אחרי שבוע? נגד חרם על ישראל? בוודאי שאני אהיה נגד חרם על ישראל. חיליק, חוק החרם זה דבר אנטי-דמוקרטי ואתה יודע את זה, אני מדברת על חוק החרם. ממש לא נכון. אז אתה יודע מה? ממש לא נכון. בוא אני אגיד לך משהו, זאת אפילו זכותך לחשוב ככה, אבל העובדה שאתה יודע את זה, שכל חבר כנסת ערבי שעולה לדוכן, ואחר כך כל חבר או חברת כנסת שמאלני או שמאלנית שעולה לדוכן,
אתם הצטרפתם למשחק של תקה בשמאלני, תקה בערבי, אתם חושבים שזה מבדל לא, אתכם ממשהו? זה משיג בדיוק את ההפך. במקום לעמוד, שמכה בכולנו במקום ביחד. במקום לעמוד על שמירה קפדנית של זכויות האדם, של חופש הביטוי. רגע, תמר, רגע, תעצור שנייה, אני חייב לשאול שאלה. אני רוצה להשאיר שאלה כאן אותך, חבר הכנסת בר. האם לא מדובר, יש במפלגת העבודה... עטילה, יכול להיות שזה המקום לתת לך קרדיט שפתחת את הדיון הזה בטוויטר, החשבון טוויטר שלך. אני בגלל הצטרפתי לטוויטר. כולם צריכים להצטרף לטוויטר, כי שם קוראים הדברים כנראה. אבל חבר הכנסת בר, יש במפלגת העבודה קבוצה, וצריך להודות בזה, שאולי הייתה בתוכה גם, של אנשים שאמרו, ואלדד יניב הוא אחד מהם שאומר, מפורש, כדי לחזור לאותו ציבור שלא הצביע לנו, חייבים לדבר אחרת. וזה מחלחל, וזאת תודעה אצלכם שמשתנה. אולי אתם מתחפשים עכשיו כדי לשבות מחדש את לב הציבור. אני לא מבקר ולא שופט. אני שואל. אני אגיד לך למה אתה טועה. אתה מגדיר את זה שאנחנו שוברים ימינה. אני מגדיר את זה שמפלגת העבודה... לא אמרתי ימינה, אני אומר, אתם מתחפשים בנרטיב אחר. אני אגיד לך למה אני רוצה שנתחפש שוב. למפלגת העבודה של פעם, שידע לשלם, כולל בדמו של יו"ר המפלגה שלנו, בשביל שיהיה שלום עם הפלסטינים, אבל מעולם לא התפשרה על ביטחון ישראל. תמיד הייתה מפלגה פטריוטית, ציונית, תמיד היה אכפת לביטחון. את זה קצת איבדנו, ולשם אנחנו רוצים לחזור. אז זה לא ימינה, זה לחזור למה שהיינו פעם ולמה שאנחנו באמת. אם איבדתם את זה, המשמעות היא שהסמלתם מדי בשנים האחרונות, נכון? יכול להיות. יכול להיות. זאת הייתה הטעות שלכם. ואני חושב שאנחנו חוזרים למקור שלנו, שהוא ביטחון לצד חתירה לשלום. זה שמאל ציוני. את אמורה להיות מבסוטה מזה, גבירתי, משום שמרץ מתבדלת בדרך הזו, במפלגת העבודה, שמה, כל אחד עם במקומו. עם כל הכבוד למרץ ולמפלגת העבודה, יש לנו את מדינת ישראל להציל. ויש לנו להציל את מדינת ישראל משלטון אבל הימין. אבל את לא מצילה אותו משלטון הימין, שהציבור רגע. חושב שאת לא ראויה להיות בהנהגה. קודם כל... כי את לא מספיק פטריוטית, את לא מספיק לאומית, את לא מספיק נאמנה. לא רק זה, פועלת נגד ביטחון ישראל. סליחה רגע, עם כל הכבוד, אף אחד לא יאשים אותי שאני פועלת נגד ביטחון ישראל. אין דבר שמסוכן יותר לביטחון ישראל מאשר השנים הארוכות של שלטון הימין. ואין דבר חשוב יותר שיכול להציל את ביטחון ישראל מאשר להוריד את השלטון הזה ולהחזיר שלטון השמאל, שבעזרת השם גם חיליק וגם אני נהיה חברים. בזה את תעשו את זה אם הציבור אומר אני לא רוצה אותך. עם הנרטיב שיש לך, אני לא רוצה אותך. ואומר חיליק בר, אני הבנתי את זה. זאת השאלה. ואני גם מסכים איתה, הדרך לשם היא לא הדרך של תמר. מה שעטילה, השאלה שהצגת עכשיו, זאת השאלה. ונשאלת השאלה, האם הציבור רואה שתי אלטרנטיבות ברורות לפניו, או שהוא רואה את מפלגת העבודה אוכלת ומשדרת החוצה את המסר שרק הביטחון כמו שהימין מגדיר אותו זה הביטחון, והוא מצטרף אליו. לא, שלום זה ביטחון. וזה אלטרנטיבה שאנחנו צריכים להגיד בצורה ברורה. אני מסכים תמר שהשלטון של הימין רק כלכלית וביטחונית. הדרך היא להראות למה הדרך שלנו גם תשמור על האינטרסים הביטחוניים של ישראל, וגם תשמור על האינטרסים החברתיים. הדיון הזה אני מבטיח יימשך גם בטוויטר, גם באולפן הזה. תודה רבה לכם, ממשיכים הלאה. תודה רבה.